שלום וברכה, ברוכים הבאים לפודקאסט אחדות יהודית של רם מאיר אברהם ותור אורח. עכשיו. טוב, אז כמו שהוא אמר, אני תור וזה רם, ונעים לפגוש אותך נילי סגל. נעים מאוד. אנחנו הולכים לדבר על עמירם בן אוליאל וכל העינויים שהשב"כ עשה נגדו. אנחנו נשמח לשמוע את הסיפור מנקודת המבט שלך. אני אתחיל לספר מנקודה שלדעתי בה זה התחיל. בסביבות חודש פברואר לפני 11 שנים התחיל גל הצתות בעיירה דומה, שזו עיירה שנמצאת בין הבקעה לבין הרי בנימין. 70% מהעיירה הזאת גרים בה בני משפחת דוואבשה, שזה חמולה די גדולה. התחיל שם גל של הצתות, שנשרף בית, אחרי זה נשרפה מכונית, אחרי זה הייתה עוד הצתה של עוד בית, ובכל ההצתות האלה הם לא נחקרו ולא נבדקו, זה סכסוך חמולות פנימית בתוך הכפר דומה. ב-31 לשביעי, באותה שנה, אני חושבת שזה 2015, הייתה עוד הצתה בשורת ההצתות הזאת, ובהצתה הזאת נזרקו בקבוקי תבערה, לא, גם הייתה הצתה גם בבית משפחת דוואבשה של סעד וריהם, וההצתה הזאת נגמרה פחות או מהצתות הקודמות, ובה נשרפו שני ההורים ותינוק. אחרי ההצתה הזאת, שבוע אחרי הייתה עוד הצתה, נשרף עוד בית, נהרג שם עוד מישהו, ובעצם ההתגלגלות הזאת של הסכסוך הפנימי המשיכה. משום מה, אחרי חודש ו10 ימים בעצם, ב10 לספטמבר, שר הביטחון בוגי יעלון יצא בהכרזה שאת ההצתה הזאת שבה נהרגו סעד וריהם והתינוק דוואבשה ביצע יהודי, והשב"כ כבר יודע מי זה שביצע את ההצתה הזאת. באותו זמן צריך להגיד, לשב"כ לא היה קצה חוט, לא היו עדיין עצורים בפרשה, לא היה ברור, ידוע לאף אחד מי עשה את זה, לא היה גם שום סימנים. להפך, ברשות הפלסטינית שחקרה את ההצתה הזאת בשבוע הראשון מיד אחריה, זאת אומרת עוד בחודש אוגוסט 2015, התבקשה על ידי המשפחה לא לחקור, אמרו שהיה שם קצר חשמלי, ובעצם נראה שהם מבקשים להניח לזה, בגלל שזה עושה להם הרבה בלגן פנימי בתוך החמולה שגם ככה מסוכסכת בינה לבין עצמה, וזה גובה מחיר דמים גבוה. אבל משום מה 40 יום אחרי ההצתה, בוגי יעלון יצא בהצהרה המוזרה הזאת, השב"כ יודע מי זה. וגם רובי ריבלין, הנשיא, אמר, בני עמי בחרו בטרור, בשעה שהוא לא ידע בכלל אם יש, מי עשה את זה, מה קשור. רובי ריבלין הוא בור העם והארץ. פה לא נדבר בצורה כזאת. אז בעקבות שתי ההכרזות האלו, השב"כ נכנס ללחץ, והיה צריך למצוא בעצם איזשהו קורבן שאפשר להפיל עליו את האחריות להצתה הזאת. הם עצרו בחודש, בעצם 4 חודשים אחר כך, ב1/12/2015, הם עצרו את עמירם בן אוליאל, בעוד א' שהיה קטין באותו זמן, ולקחו אותם לשב"כ. המעצר היה מאוד ברוטלי, זמן שאשתו והילדה הלכו יחד איתו, ליוו אותו לישיבה, הוא יצא מהרכב שלו, ואז התנפלו עליהם 2 אנשים, כמה בריונים, לא 2, 3 או 4, פשוט חטפו אותו והכניסו אותו לתוך הרכב בלי להסביר שום דבר, בלי להגיד למה. הוא נעצר בשב"כ, כמובן לא נתנו לו לראות עורך דין, התחילו לשאול אותו מה עשית, והוא עמירם לא הודע, כי לא ידע במה הוא צריך להודות. ועוד יום ועוד יום. תסלחי לי, זה לא הפרת זכויות לא לתת לבן אדם לראות עורך דין? שאלה טובה מה שאתה שואל. יש באמת גבול עד כמה מותר לעצור בן אדם בלי לראות עורך דין. לפי הכללים הרגילים צריך תוך 24 שעות לראות עורך דין. השב"כ יש לו כללים אחרים. השב"כ תמיד עובד עם מחבלים, עם כל מיני אנשים בעצם שמסכנים את ביטחון המדינה, לכן הכללים שם אחרים, ולהם יש עד 21 יום מקסימום שמותר לא לראות עורך דין. ואחרי 17 ימים, שבהם עמירם שתק, ולא אמר שום דבר, ולא הודע בשום דבר, ולא הבין בכלל מה הוא קשור להצתה הזאת שהייתה בדומה, ביום שישי בצהריים,
ביקשו רשות, בעצם זה לא רשות, כי לשב"כ כביכול מותר מה לעשות מה שהוא רוצה, אבל זה לא, אף פעם לא הופעלו עינויים כנגד יהודי. אז פנו ליהודה ויינשטיין, שהיה פרקליט המדינה, אני חושבת, לרז נזרי, ושי ניצן, נכון, ורז נזרי, והם אישרו להשתמש באמצעי חקירה שאף פעם לא השתמשו בהם נגד יהודים, וזה עינויים. זה היה ביום שישי בצהריים, ובאותו לילה התחילו להפעיל נגד עמירם עינויים. ובתוך כדי העינויים, עינויים מאוד קשים, עינויים שעד היום, אפילו שעמירם כבר נמצא באגף התורני, כבר 10 שנים אחר כך, אסור לו להגיד מה הוא עבר שמה. הזהירו אותו, אם הוא יספר מה הוא אמר, יתנכלו לו. דלת באגף התורני, הוא יספר להם? כן, אם הוא יספר, יש לו דברים שאסור לו עד היום לספר. עינויים קשים מאוד. אפילו אם הוא מדבר עם אשתו ועם ההורים שלו, לא יכול לספר, או עם ההורים של אשתו? אסור לו לספר. מה כבר נהיה? יש לי שאלה, עמירם עדיין בכלא? עמירם בכלא כבר 10 שנים. למרות שהראו הרבה מאוד חורים בסיפור הזה, למרות שלא הצליחו להוכיח את זה באופן מוחלט ב100%, עדיין ממשיכים. יותר מזה, יש הוכחות וראיות נגד שסותרות לגמרי את העדות שלו. לפי העדות שלו, שבעצם נמסרה לו על ידי החוקרים, שזה בעצם העתקה של העדות, של מה שהקטין אמר, שבעצם הקטין בסוף זוכה המשפט הזה יצא בהסדר טיעון, ובעצם הגרסה שלו התבררה כגרסה שלא התקבלה בבית המשפט. אבל הגרסה הזאת, לפי הגרסה הזאת, עמירם פעל לבד, עמירם, לפי הגרסה שבעצם עליה עמירם חתום. אגב, הגרסה הזאת שונתה 5 פעמים, או נראה לי 7 פעמים. כל פעם עמירם היה צריך להודות במחדש, וכל פעם, כל הודעה, אתם כבר מבינים שזה עינויים קשים מאוד. ואחרי שעמירם מסר את הגרסה השביעית, שעליה בעצם הוא נאשם, או אני לא יודעת איזה מהם, אבל אחת הגרסאות שעליה הוא נאשם, הסיפור שמסופר בה הוא סיפור מופרך, לא הגיוני, לא סביר בשום קנה מידה, לא הגיוני. לפי הסיפור ההזוי הזה שהעלילו על עמירם, הוא בעצמו לקח 2 בקבוקי זכוכית של 1.5 ליטר על גבו, 2 בקבוקי תבערה, יצא ברגל בלילה, אחרי שאשתו כבר ישנה והייתה בבית, והילדה הייתה בבית, הוא יצא בלי להגיד לאף אחד, כי הכל הזה כמובן מצוץ מהאצבע, אבל תשמעו את המופרכות שבגרסה הזאת. הלך לו לבדו דרך ההרים, כדי שלא יראו אותו, דרך הררית מאוד מפותלת, נכנס אל הכפר דומא שנמצא בשטח A, שאסור בכלל ליהודים להיכנס, יש שם מצלמות ויש שם כוחות צבא בכניסה, אבל הוא היה כנראה רואה ואינו נראה, הוא נכנס אל הכפר, טיפס על חומה שנמצאת שמה, בתוך הכפר, עם 2 בקבוקים על הגבו, כן? הלך בתוככי הכפר, כי הבית הזה שהוצת נמצא באמצע כפר דומא, לא קרוב לגדר. היית בכפר קטן? דומא זה כפר גדול. הבנו. אם זה היה יהודי, היו תופסים אותו והיו עושים עליו לינץ'. בדיוק. רגע, חכו. הוא הלך לו את כל הדרך הזאת עם 2 בקבוקי התבערה על גבו. הגיע לשם והוציא מהתיק שלו תרסיס צבע וכתב בכתב שלו, כתב שלו קשור בכלל לכתב שלו, כתב את הכתובת יחי מלך המשיח. אחר כך הוציא תרסיס צבע אחר, כתב בכתב אחר שהוא גם לא שלו, את המילה נקמה. כמובן ששני הכתובות האלה הם לא של עמירם, אבל לפי כתב האישום המופרך הזה, זה מה שהוא עשה. ואחר כך הוא זרק בקבוק תבערה לעבר בית, ואחר כך הוא הלך לבית אחר, זרק גם שם את בקבוק התבערה, וחזר מהכפר לבדו בדרך הביתה הארוכה ברגל, הגיע הביתה בעוד כל חשוך, התקלח, החליף בגדים, נכנס למיטה, ובשעה 5 בבוקר הכל היה כלא היה. זה הגרסה המופרכת שעליה עמירם חתום. אשתו של עמירם אומרת שעמירם היה בבית בזמן מה שקרה, הוא ישן לידי והיא מוכנה להתחבר לפוליגרף, אבל הפרקליטות מסרבת לחבר אותה לפוליגרף. הפרקליטות לא התייחסה, השב"כ לא התייחס לעדות שלה, כלום. ולמה היא מסכימה להתחבר לפוליגרף להוכיח?
גם הוא מוכן להתחבר לפוליגרף, אבל אף אחד לא רוצה לדעת את האמת. כן, מבחינתה של המערכת, לפי מה שאני שומע, זה כאילו ככה, מה אכפת לנו? שתלך קיבינימט, אנחנו לא רוצים לשמוע אותה. אכפת לנו רק מה שאנחנו רוצים לשמוע, גם אם זה שקר מוחלט ב100% שאנחנו המצאנו, כי אנחנו יודעים יותר טוב. בדיוק ככה, אני אגיד לך יותר מזה. יש עדות של הנער מוחמד דוואבשה, שהיה בן 5 בזמן ההצתה, ונפצע מהכוויות. הוא בעצמו מספר שהוא ראה 2 רעולי פנים נכנסים הביתה, לוקחים את אבא ואת אמא שלו, שורפים אותם, ויוצאים מהבית. הוא מספר שהוא ראה את זה, הוא מספר איפה זה היה. הוא מספר גם שהייתה מכונית שחורה. העדות הזאת נמחקה, לא מתייחסים אליה. העדות הזאת סותרת לגמרי את הגרסה של אמירם. היא לא מסתדרת בשום פנים באופן עם הגרסה שאמירם חתום עליה. יותר מזה, אברהים דוואבשה, שכן מבוגר שהיה באותו זמן ההגה, והעדות של אברהים נמצאת בתוך התיק של אמירם, היא כתובה שמה. הוא ראה את 2 רעולי הפנים שנכנסים לבית, הוא התחבא כדי שהם לא יראו אותו, והוא ראה אחר כך את 2 הגופות של סעד וריהם מוטלות ליד הבאר בחוץ, שרופות. זה לא מתאים בשום צורה ובשום אופן לעדות להודעה שאמירם חתום עליה. אבל חוקרי השב"כ ובית המשפט בחר להתעלם מהעדויות האלה, הכל בשביל להשאיר את הגרסה המופרכת הזאת שאמירם חתום עליה, ואין בה שום קורטוב של אמת. אז בואו נראה, כאילו, מגיעים אליהם כל מיני עדויות שסותרות את מה שהם יודעים, וזה רגע, עדויות חדשות, לא אכפת לנו, לפח. כן, והפרקליטות מסרבת שהיה שי ניצן, ובהמשך עמית אייזמן לערוך לו משפט חוזר, נכון? נכון. הם מבקשים, היה ערעור בבית המשפט העליון, ובבית המשפט העליון, בערעור שהיה 4 שנים אחרי ההרשעה, כמה שנים אחרי שאני לא זוכרת, נראה לי 4 שנים, שתלו בו הרבה תקוות, ושילמו כסף מאוד גדול על הייצוג, מי שהיה עורך דין. זה לא הסנגוריה ציבורית, זה הסנגוריה פרטית. לא, סנגוריה פרטית, אביגדור פלדמן, שהוא יושב ראש ארגון בצלם, שהוא ידוע בתור שמאלני מאוד מאוד... מדהים. כן, הוא ייצג את אמירם, אבל באותו משפט לא פתחו את התיק. הדבר היחיד שדנו בערעור זה האם ההודעה קבילה או לא קבילה, והשופט יוסף אלרון, שעכשיו יצא לפנסיה, יוסף אלרון כתב שיש הרבה בעיות בהודעה הזאת, וקשה לקבל אותה ולא נוח לנו, אבל אין לנו רק את ההודעה הזאת, הוא קיבל אותה ובזאת סגר את הערעור, ולא פתח פתח אפילו לשנות את העונש. העונש שנגזר על אמירם הוא אחד הקשים ביותר, זה 3.5 מאסרי עולם. אז הוא מסיים את כל חייו בכלא. זה לא יקרה, כן, זה פסק הדין. זה מה שנגזר עליו, על מי שלא עשה דבר לא קשור לאירוע. שהוא יצא זכאי בעזרת השם, צריכה לתת לו הרבה פיצויים. לדעתי חנינה זה פתרון הכי קל, לדעתי עדיף לא חנינה, אם יתנו חנינה אני לא מתנגד אישית, אבל לדעתי הוא צריך להיאבק למשפט חוזר ולא לקחת חנינה מהנשיא. אני אסביר למה, כי חנינה זה עדיין כתם שיגידו לך ברחוב אתה רוצח. זה נכון מה שאתה אומר, ובאמת יש באמת איזה שהם חילוקי דעות. למה אתם של חנינה, אם חנינה זה הכי קל, עדיף להיאבק ולא חנינה. נכון, הבעיה היא בשביל משפט חוזר צריך עדויות חדשות. ועדויות חדשות זה קצת קשה להשיג בתיק שבעצם הכל כבר נחקר בו והכל כבר הובא, אבל לא לקחו אותו. שאלה משפטית, אם הוא מקבל חנינה או שחרור מוקדם, הוא יכול להיאבק על משפט חוזר כמו שעמוס ברנס עשה? אני חושבת שלא. הוא לא יכול להיאבק? אני לא יודעת. שאלה טובה, אני לא יודעת מה התשובה. האם יכול להיות שהמקרה הזה של אמירם בן אוליאל יכול להיות כמו המקרה של רומן זדורוב? ועמוס ברנס. הלוואי שזה יהיה כמו ככה, בעצם זה אפילו יותר גרוע מזה, יותר חמור, כי המקרה של אמירם בן אוליאל הוא בזדון, לא בטעות, אלא בזדון הוא פעל עליו, מתוך רצון של השב"כ למצוא מישהו שיהיה אשם, והוא עוד יותר חמור מרומן זדורוב ומעמוס ברנס.
במקרה של פרשת העיר עדה, לפי מה שאני רואה זה לא שונה מהותית. גם את רומן זדורוב האשימו אותו, למרות שגם הגרסאות שלו לא טעמו לממצאים בשטח. וגם נגדו הפעילו כל מיני עינויים, עד כמה שידוע לי, והאשמות. ואני ראיתי בשחזור של רומן זדורוב, שהשחזור היה מבוים, וגם ראינו את השחזור של עמירם, זה גם נראה מבוים. השחזור של עמירם יש בו כל כך הרבה חורים שזה פשוט ביזיון שזה שחזור מבוים. מה אתה מתכוון? כאילו כמו בקולנוע תיאטרון, שכאילו מביימים את זה, שהוא לא זוכר כלום. כן, השחזור של עמירם הוא גם ארוך. זאת אומרת, יש קטעים שבהם נמחק השחזור, שבהם ככל הנראה החוקר הזכיר לאמירם מה הוא צריך לשחזר. זה מאוד מאוד חמור. ואת החלקים האלה כאמור אנחנו לא יכולים לראות. שבהם החוקר צריך להזכיר לו. כן. יש גם חלקים שרואים שבו החוקר אומר לו, זוכר מה דיברנו? אתה זוכר מה אמרנו אתמול? וזה מופיע בתיעוד של השחזור. וואו, זה כאילו הם מצלמים סרט. כאילו... מצלמים סרט שלם של שקרים. הפקות שקרים בעם, אקשן. למשל עמוס ברנס, הוא למשל זכרונו לברכה, שהאשימו אותו ברצח שהוא בכלל לא היה שותף, הציעו לו חנינה, והוא סירב לחנינה. עמוס ברנס, הוא אמר, אני מעדיף להיות בכלא ולא לקבל לדרכי, ולא שיהיה לי חנינה וכתם. מה עמירם חושב? הוא מעדיף חנינה, או שיהיה לו כתם, או זיכוי מלא? אני לא יודעת מה עמירם רוצה, אני רק חושבת, אני יודעת מה שדיברו במשפחה, שאם יש אפשרות לחנינה, אז לוקחים אותה בגלל שהחיים של עמירם די בסכנה בכלא. התנאים שנותנים לו, התנאים הכי גרועים בארץ, יש לו משפחה שמחכה לו, וכל מי שמכיר אותו יודע שהוא חף מפשע, הכתם הזה לא ישנה לו כלום בחיים, כי הכתם הזה כולם יודעים שהוא שם. כן, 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 אבל הוא היה מעדיף בעדיפות ראשונה זיכוי ולא כתם, נכון? תדמית. הבעיה היא שמערכת המשפט מאוד מאוד מוטט, ויש איזשהו כוחות שאנחנו לא יודעים. הבעיה הוא שבוז'י הרצוג לא ייתן חנינה כל כך מהר, בוז'י. בוא לא נתייאש מישועה. אני יודע, אבל בוז'י הרצוג הוא שמאלני או מראשי מפלגת העבודה. אני רוצה להאמין שאם בוז'י הרצוג, שאני כאמור לא מכיר באופן אישי, אני רוצה להאמין שהוא לא אדם נוראי, ושהוא ייתן חנינה למי שמגיע לו. מקווה שאתה צודק ולא טועה. גם אני מקווה. כן, אבל לא סומך עליו. את מבינה מה? אני לא מכיר אותו, אז אין לי מה להגיד. אני מכיר אותו מספיק טוב. אתה מכיר אותו אישית? לא אישית, מכיר אותו מהתקשורת, מספיק טוב. אוקיי. אז בוא נחזור לנושא. אוקיי. בסדר גמור. יש עוד משהו שאת רוצה לספר לנו? אני רוצה לספר לכם על התקופה של הבידוד. אתם רוצים לשמוע? בבקשה. אמירם, אסיר ביטחוני. אסיר ביטחוני צריך להיות בהפרדה משאר האסירים. עכשיו, בגלל שבארץ יש אסיר ביטחוני אחד יהודי, שאר האסירים היהודים הם פליליים, לכן, זה בעצם התירוץ, לכן השב"ס והשב"כ, השב"כ זה שירות בתי הסוהר, והשב"כ שמו את עמירם לבד. לבד זה אומר לבד, בחדר בגודל של 2 על 2.5, שיש בו מקום למיטה, ובהתחלה לא היה לו גם שירותים, היה לו איזשהו חור בחדר. עמירם היה שם לבד. כמה זמן? 28 שנים. אוי, אז היה. הוא היה לבד. נתנו לו פעם בשבועיים ביקורים שגם הם התבטלו לעתים מאוד, לא פעם בחודש, ביקורים שגם הם התבטלו לעתים קרובות, שיחות טלפון הוא לא היה זכאי. עם אשתו, ההורים והילדם. לא היה לו שיחות טלפון, היה לו פעם בחודש ביקורים מאחורי מחיצת זכוכית. ב8 שנים הוא היה לבד. ובעקבות ברוך השם הרבה מאמצים של הרבה אנשים טובים, ואנשים באמת שזה היה להם חשוב מאוד מאוד, ושדאגו לו מאוד, ולחץ ציבורי והרבה בקשות, העבירו אותו לאגף התורני ברמלה, וזה ממש בגדר של הצלת חיים. כי כשאדם נמצא לבד,
מה ייתן לו כוח לחיות אם הוא יודע שארית חייו הוא אמור לבלות שמה? הוא ואת יכול המעבר להתאבד חס ושלום. היה כבר עדיף האמת במצב שכזה. הייתה, לצערנו היה איזה פעם אחת שהוא היה קרוב לזה, וברוך השם שהוא בסדר, ואז הוא עבר לאגף התורני ברמלה, בכלא איילון, לפני שנה ומשהו, ומאז, ברוך השם, המצב שלו מאוד השתפר, יש לו ביקורים כל שבועיים של אשתו וביתו, גם דרך חיצת זכוכית, אבל זה כל שבועיים, ויש לו שיחת טלפון פעם ביום להורים, שיחת טלפון פעם ביום לאשתו, והוא נמצא עכשיו במקום הרבה יותר טוב, יש לו גם חברים ומאוד מעריכים אותו, דיברתי עם אנשים שהיו איתו בכלא, הם פשוט מעריצים אותו, הוא מלא שמחת חיים, הוא מלא אמונה, הוא מלא תקווה, הוא אומר, אני לא כועס על אף אחד, אני סלחתי לכולם, אני פה למען עם ישראל, הכי חשוב לי שיהיה לעם ישראל טוב. וואו. וואו, מדהים. זה גם צדיק ברמות שאנחנו לא מכירים דברים כאלה. אם אני הייתי במקומו, לא הייתי יכול שלא לכעוס, הייתי מחפש נקמה, הייתי רוצה לתפוס את אלה שאחראים למחדל הזה, אלה שעשו בזדון, שהמציאו שקרים מאפס או שעיוותו אמת קיימת, הייתי רוצה למצוא אותם ולחפש אותם כדי לפגוע בהם בחזרה אם לי היו עושים את זה. אז זהו, שעמירם באמת נמצא, גם אני חושב מסכימה איתך, אבל עמירם נמצא באיזשהו מקום הרבה יותר גבוה, הוא חי את כלל ישראל. עם כל זה כמובן שהדבר הכי חשוב שצריך לקרות זה שהוא ישתחרר ויחזור למשפחה שלו, ויחזור לחיים ומגיע לו חירות. שיהיה להם ילד נוסף. כן, בוודאי. אמן שהמשפחה הזאת תשוקם. אמן. בא לי לבכות נילי, ועוד משהו מעניין, שעמירם צריך לא להתייאש, גם אם הוא יקבל חנינה, צריך עדיין להיאבק מחוץ לכלא למשפט חוזר. אני מסכימה איתך, כן. הוא צריך למחוק את כל הכתם, למחוק. ואני אומר אישית שמה שעשו לעמירם זה העוול, ואם אשתו אומרת שהוא הייתי בבית, היו צריכים להאמין לה, ואפילו הסכימה ללכת לבדיקת פוליגרף. כן. ואם את רוצה לדבר את האמת בדיקת פוליגרף, מה היה קורה? תראה, אני לא יודעת מה היה קורה, אני חושבת שזה לא נעשה בתום לב, יש כאן זדון, יש מישהו רומן זדור ועמוס ברנס. יש כאן ממש רדיפה. ברור שכן. שבא לך לבכות, אז בוא נגיד לך משהו שגם לי בא לבכות, ואני בוכה באמת, ואני אומרת לכולנו, כל מי ששומע וכל מי שנוגע לו ללב, שכשבא לו דמעה לעין, שיקדיש אותה לזכות עמירם בן נורית. כי קדוש ברוך הוא שומע בכיות של עם ישראל, ושערי דמעות לא ננעלו, והישועה קרובה, וכל אחד מאיתנו שאכפת לו מהבחור הזה שנמצא בכלא, לא עוול בכפו, יקדיש לו תפילה, יקדיש לו דמעה לעמירם בן נורית, ואנחנו נראה, אני בטוחה שנראה בקרוב ישועה. אמן, ודבר לסיכום, אנחנו מאוד מקווים שעמירם השנה יצא מהכלא ויאבק למשפט חוזר בכל הכוח, למחוק לו את הכתם. אני מקווה שכל מי שהמציא עליו שקר, שכל מי שבחר להשחיר אותו ולהמציא את הכל, כל מי שבחר לברוח מהאמת משום שהוא מפחד ממנה, שהוא יעמדו לדין. בדיוק. ויקבל את אותו גזר הדין שהוא קיבל. כי מבחינתי, להפיץ שקרים על בן אדם ולרצוח את הנשמה שלו, זה הרבה יותר חמור מלרצוח את הגוף. מה שי ניצן עשה כפרקליט המדינה נגדו? הוא יישאר את העינויים, וגם אחר כך הוא הכחיש שהיו עינויים. אני מבין, וגם זוכר שנפתלי בנט ב-2015 אמר לא היו שום עינויים, רק חקירות לא סימפטיות. והוא אמר, למי אתם מאמינים? לאיתמר בן גביר או לאילת שקד? הוא אמר ב-2015, אני זוכר את זה, ואז אני קלטתי את בנט אחרי בדרוש נעים לפיד, אבל קלטתי את בנט אחרי שהוא יצא נגד אמירה במקום להגן עליו. כן. אז תודה שהקשבתם לפודקאסט אחדות יהודית עם רם מאיר אברהם ותורוח. תודה נילי. תודה רבה נילי.